אנשים מאוד שטחיים, מאוד רדודים, נוח להם לחיות ככה, באשליה, כאילו זה לא מחייב כלום העולם הזה, אפשר פה לנוע, לשוט, לטייל, העיקר לא להתחייב. אבל אנחנו שחושבים קצת, מבינים, שמי שברא את העולם במחשבה, כל כך מדוקדקת, הייתה לו תחתית. אני יודע שיש יצרן שהוא מייצר מכונות כביסה. הוא בדרך כלל יצרן שמייצר מוצר חשמלי, הוא נותן את ההוראות יצרן שלו. יש יצרן, יש מוצר ויש הוראות יצרן. הנה היום גילינו שיש יצרן לבריאה לעולם, יש מוצר ואחד הוראות ליצרן. איך המוצר צריך להתנהג? זה צריך להאמין. כן, יהודים יקרים, שימו לב. היצרן לא רק שלח הוראות יצרן, הוא נגלה בכבודו ועצמו. הוא שלח שליחים, והוא הביא כתב שמחייב. הוא נותן גם אחריות. במעמד הר סיני התגלה הבורא לעיני מיליונים, לא רק יהודים, גם מאומות העולם. לכן מעמד הר סיני הוא גם הבסיס לתורות האחרות, נצרות ואסלאם. הוא גם נתן מכתב, והמכתב מכתב אלוקים חרוט על הלוחות, גם השמיע בקולו עשרת הדברות, אנוכי השם אלוקיך, שרציתיך מארץ מצרים ובית עבדים. הוא גם שלח על ידי הנביאים במשך כל הדורות שהיו בהם הנביאים, דברי נבואה ועתידות להווה, והיינו לעתיד הקרוב, ולעתיד הרחוק עד דורנו זה כהתחייבות בקיום דברו ושלא ייפול דבר אחד מדברו. ומאז ועד היום עברו 3,300 שנה של אומתים בכל רגע בהיסטוריה על ידי ספר התורה המצוי בכל עם ולשון בעולם המתורגם בכל השפות בעולם. זאת אומרת שאם הייתה פשלה מיד היו עולים עלינו. זה לא ספר שמוחבא אצל כהנים או משהו כזה שיכולים לפרש מה שהם רוצים, אלא זה ספר גלוי לעין לכל אומות העולם בכל עת, וכולם יכולים לבדוק. זאת אומרת הבורא התגלה ואמר, יש לי מצוות, חוקים ומשפטים שאני נותן לכם, אני מבקש מכם לקיימם, בראתי אתכם לטובתכם, ברצוני להטיב לכם. אין מטרת הבריאה העולם הזה, כיוון שהעולם הזה הוא בר חלוף 70-80 שנה, אלא ההטבה תהיה גמורה לנצח נצחים. זאת אומרת, האדם הוא לא זה שאנו רואים במראה, זה גוף האדם. האדם זו הנשמה הנצחית שהיא חלק אלוק המנהל, והיא יום אחד תיפטר מן הגוף והיא תעלה למקום שממנו חוצבה ושם תתקבל את שכרה או חלילה את עונשה. מטרת הבריאה להיטיב לבריאות. וכל מה שמסביב לאדם נועד לשימושו של האדם, בין בדרך הלימוד, בין בדרך השימוש הפיזי, בין בשימוש של חלקים שממנו וכן על זה הדרך. בריאה שלמה שהבסיס שלה זה האדם. כל הבריאה, כל הגלקסיה, כל היחסיות שביניהם היא רק בשביל שיוכל להתקיים המין האנושי להשתמש בכל אלה הנמצאים ככלים לעבוד את הבורא יתברך.